עצוב למות באמצע התמוז, דגלי הקיץ נישאים אל על. בכל שנה, ביום החם והנורא הזה, בשעה של דמדומים, בשעה שהחום הכבד יורד והדמעות מתייבשות לאט יותר, אנחנו הולכים לבקר אותך. עומדים מול השקט והיופי הנשקף מההר ומהעמק שמנגד, ומספרים לך בלב איך גדלנו, השתננו, בגרנו, אבל נשארנו. זה סיפור כל כך פשוט, רק שאתה אבא חסר בו. יוסי נולד בקיבוץ בית אלפא, בן יחיד לפסיה ולונק. מגיל צעיר התבלט בתבונת כפיים שסייעה לו לבנות צעצועים מקוריים, בחוש להמצאת פטנטים שדחף אותו להמצאות מתוחכמות, בעקשנות להשלים בדיוק מה שתכנן, ובנחישות לעשות זאת בשלמות, בדיוק כפי שרצה. בגיל הנעורים היה תלמיד מזהיר. נהגתי לבוא לדירת הוריו. זה היה בית מעניין לבוא אליו, בית שהיה בו תוכן. ההורים נהגו להקריא ליוסי ספרים רבים, ותמיד התעניינו במה שלמדנו. יוסי לא אהב קשקושים ופטפוטים. הכל צריך להיות קצר, ישר ולעניין. הוא התנדב לוועדת קרן קיימת, וכשניסינו להוסיף לו ועדות נוספות, התנגד ואמר שהוא כבר בוועדה אחת. כשהרכיבו חוליות לטיול, כולם רצו להיות עם יוסי. במחנות הארציים תמיד זכתה הקבוצה שלנו בפרסים הראשונים עבור היכולת הצופית שיוסי היה בין מוביליה. בשלב מסוים ראיתי בו מעין קוסם. כל דבר שנגע בו היה נפטר. כל בעיה טכנית זכתה למענה. פרק מכריע בחייו של יוסי היה שירותו בחיל האוויר. יוסי מגיע הביתה לחופשות, ולפנינו נפתח עולם חדש. שמות מטוסים, מונחים זרים של נוהלי טיסה, של מזג אוויר ועוד. יוסי מצא בחיל האוויר עולם ומלואו, התגשמות שאיפותיו הטכניות. יוסי התגייס לקורס טייס בתחילת 1952, סיים בהצלחה קורס נווטים, והוצב בטייסת 69. בדוח סיום הקורס נאמר עליו: בחור אינטליגנטי בעל תפיסה מהירה, דוגמה לנווט טוב בכל התחומים. בעל משמעת פנימית חזקה, כובש את אמון הצוות. במסגרת שירות המילואים השתתף במלחמות ישראל. במלחמת סיני ביצעו מטוסי ה-B-17 הפצצות רבות, ויוסי התבלט ברמתו הגבוהה. הוא היה בעל קור רוח בלתי רגיל, והשרה אווירה רגועה ובוטחת על צוותו ברגעי מתח ולחץ. במלחמות ששת הימים ויום כיפור השתתף במשימות הצנחת אפסנאות לגייסות, ובמשימות מודיעין ולוחמה אלקטרונית בסמוך לקווי האויב, דבר שהצריך דיוק רב במלאכת הניווט. מיד לאחר מלחמת סיני הכיר את איילה בעת שירות משותף באתור שבסיני, ועימה הקים משפחה בבית אלפא. עם השנים נולדו 3 בנות, ליאורה, רבית ושירה, והבן אסי. יוסי היה איש משפחה יוצא מן הכלל, אבא שקט ורגוע שהקפיד להימצא הרבה עם ילדיו. רוח קל יהום. אבא שמספר סיפורים על תעלולים ומעללים מילדות אחרת, והשירים שאף פעם לא זכר את כל מילותיהם, והוסיף להם כיד הדמיון הטובה עליו. אבא שהיה מחובר לווספה האפורה שלו, ונותן לנו שיעורי נהיגה אסורים בדרך למחצבה. בשבתות היינו דוהרים על הכתפת שבחרה להתקלקל דווקא ביום הזה. ביוסי היה סברה היפה של בית אלפא. לא רק מפני שידו הייתה בכל מנועיה,
ולא רק משום שאצבעותיו הנבונות חילצו את כל הנצרכים. בכישרונו לדובב אנשים, להטות אוזן, ליצור קשר של דו-שיח עם קשישים וצעירים ממנו, בקיום מצוות אם ואב שהקפיד בה מאוד, בבניין משפחה למופת עם איילה, בכל אלה ובסגולות אחרות שבו נטע שורשים והצמיח גזע איתן. יצא לי לשרת עם יוסי כ10 שנים. כמפקד טייסת, אין לך זכות גדולה יותר מזו שיהיה לך איש מילואים בדמותו של נהיר, אשר שימש דוגמה לצעירים בכל הנוגע לנכונות לתרום ולבצע כל משימה באופן הטוב ביותר. במיוחד אהב את הפריסות ברחבי הארץ. בלילות ליד מדורה עם צעירים בגיל ילדיו, התוודענו אל חוש ההומור המיוחד שלו ואל רוחו הטובה. שנה לפני נפילתו, הוענקה ליוסי דרגת רב סרן, דרגה אישית מחוץ לנוהל המקובל בחיל האוויר, וכן קיבל את אות השירות הטיסתי הטוב, המוענק ליחידי סגולה שהמשיכו לטוס מעל 25 שנה. מאוד חששתי מנושא הטייס. יוסי היה נקרא הרבה למילואים, ובכל קריאה הייתי מאוד לא שקטה. דווקא בשנים האחרונות נכנסתי לשעננות מסוימת, כנראה מתוך הרגל, ואמרתי לעצמי, דקוטה, מה כבר יכול לקרות? ב10 ביולי 1980 התבצעה הטיסה האחרונה במטוס הדקוטה. מוקדם, בבוקר ערפילי, ליד קדש ברנע, המטוס התנגש בהר והתרסק. רבים ביטאו את התחושה שיוסי ייצג עבורם את בית אלפא היפה. יוסי אהב את בית אלפא, כפי שבית אלפא אהבה אותו. עצוב למות באמצע התמוז. אבא, אותו מבט, אותו חיוך צוחק. האיש עם גומת החן והבלורית, ידיים מרובעות מחוספסות, כאלה היודעות לעשות הכל. אבא ששורשיו נעוצים באדמת בית אלפא, אך גם הצליחו להמריא לשמיים. ועל קצירך הידד נפל, עצוב למות באמצע התמוז, דווקא כשאפרסקים בשפע וכל